נעים. אני כל דבר, כל חומר גלם כמעט שמגיע אליי, אני צריך לטעום אותו נע. לא יודע למה, זה לא תמיד בריא, אבל זה העניין. תערובת קציצות אתה טועם? תמיד. מה זאת אומרת? עכשיו קציצות לא טועמים? איזה שעות חצי נחלב השני. תתפלאי כמה. הבצק זה הבעיה, אני חושב. לא, מה אתה אומר? הרבה אנשים אוכלים בצק. יאללה, בריא, בסדר, אז הכל בסדר. אז בחרתי לעשות כמה דברים נעים. דברים שגם בתפריטים שלי תמיד הם הפייבוריטס, וגם בדרך כלל מה שהפייבוריטס שלי הם גם הכי מוכרים, ואנשים הכי נהנים מהם. אז אנחנו נעשה שתי מנות של טרטר בקר, אנחנו נעשה מנה אחת של סביצ'ה, אנחנו נעשה מנה אחת של סשימי של טונה אדומה, ואנחנו נעשה שתי מנות צמחוניות שהן לא באמת נאות, אבל אני כן גזרתי אותן לתוך הסדנה הזו, כי הן מין... אחד זה קרפצ'ו עגבניות ואחד זה קרפצ'ו משולש. קרפצ'ו משולש זה המנה שאנחנו נתחיל איתה. זה מין קומבינציה של דלעת, חסיל וסלק, שכל אחד מהם עובר קצת בישול קצת שונה, אחד מהם נע. אבל מבחינת האזור שהייתי בוחר בהם בתפריט, מבחינת מסעדה, סליחה שאני מסעדתי, בסדר? לא, בסדר. אז זה החלק שזה, זה מנה שאני מאוד מאוד אוהב לעשות, היא הפתיעה אותי. המסעדה קיימת כבר 4 חודשים, ובתפריט הראשון הכנסתי את המנה הזו בלי שבאמת טעמתי אותה. כאילו זה קורה לי רוב הזמן. ולפני חודש הגיעו חברים, וישב, אירחתי אותם, ישבתי איתם על הבא, אמרתי, היום אני אוכל איתם גם. הזמנתי את המנה הזו, הופתעתי ממנה. זה כיף שאתה מופתע מזה. גם יוצא לי שרוב התפריטים שאני רושם ורוב המתכונים, אני אחרי זה רק. רושם, וזה, קודם זה בא הרעיון וסדרים וזה, אחרי זה דואגים לכל שאר הבירוקרטיה של להכין את המתכונים ולטעום. אז נתחיל עם הקרפצ'ו המשולש.